תראו, ברוכים בגללך, אדוני. ערב טוב לכולם, קובי יעקב דנינו, סיעת ש"ס. אני יעקב דנינו, בן סולומון, שיבדל לחיים ארוכים, ושרית, זיכרונה לברכה. נשוי לשרה, ואב לאפרת, מיכל, אביטל וענבל. מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל, ולמלא באמונה את שליחותי במועצה. אני רוצה לאחל לנו קדנציה פוריה ומוצלחת כמו הקדנציה שעברה בהנהגת ראש העיר מר רועי לוי, ובעזרת השם שלא תצא תקלה תחת ידינו ונפעל באחדות למען תושבי נשר. בהצלחה לכולם. גיאורגי גרשקוביץ, גם כן היה בקדנציה הקודמת סגן ראש העיר, בבקשה, סיעת נשר ביתנו. ראש העיר רועי לוי, איש העיר דבר וכל החברים במועצה, קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על 5 שנים שעבדנו ביחד ועשינו הכל לטובת העיר ולטובת התושבים, ותודה על הכל. אני גיאורגי גרשקוביץ, בן ולדלן ואלינה זיכרונם לברכה, בן זוגה של לודמילה פלט, האהובה שלי, לכל החיים שלי. אב לאנה, שון, יעל ושרון. סב לאליס, דיוויד, ירין ואדם. מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל. ולמלא באמונה. את שליחתי במועצה. דבר קאופמן, קדנציה שלישית כבר במועצת העיר. בבקשה. סיעת קדם נשר, כמובן. אני דבר קאופמן, בת פטר וחיה ורד שהתבטלו לחיים ארוכים. נשואה לאופר והם לנוי, מאי ואיתי. מתחייבת לשמור אמונים למדינת ישראל. ולמלא באמונה את שליחותי במועצה. מכובדיי כולם, מי שמכיר אותי יודע שפעם חשבתי שכדי שישמעו אותי אני צריכה לצעוק. כשהפכתי לאימא והתבגרתי, הבנתי שלא צריך לצעוק כדי שישמעו אותי. 12 שנים אני חברת מועצה, נהנית מהעשייה ומהנתינה בשקט, לומדת את הפוליטיקה מאחורי העשייה. מאמינה שהעשייה והנתינה מנצחת תמיד, כי כשעושים בשקט ובצניעות, מתעסקים בכם התושבים, אז ההצלחה בטוחה. אני רואה את העשייה שלנו ויודעת שחבריי לעשייה ואני שליחים של הרבה מאוד אנשים שבחרו אותנו להוביל את העיר. כשהתחלנו, הדבר היחידי שהבטחנו זה לעבוד עבורכם. כשאני מבטיחה, אני מקיימת. אני נשארת ומבטיחה להמשיך לעשות את מה שאני יודעת ואוהבת בצורה הטובה ביותר. פה המקום להגיד תודה לרועי ואישי, שלפני 15 שנים הצטרפתי לחלומות ולחזון, ומאז אנחנו חולמים ומגשימים ביחד. 17? זה ממש לא מובן מאליו, הקשר, השותפות ובעיקר החברות שיש בינינו. אבל אמרתי לכם, מי שמכיר אותי זה לכל החיים, אז אין לכם ברירה, בכל זאת אני פולניה ולא הולכת לשום מקום. אתם יודעים, פולניות לא מתות. תודה לאיש הכי חשוב בחיים שלי, בעלי עופר, שאני כל כך אוהבת. האוזן הקשבת שלי, החבר הכי טוב שלי, שסובל אותי בשקט גם כשהטלפון מצלצל בדיוק ברגע לא נוח, שאני חייבת לצאת מוקדם ולחזור מאוחר. שאני צריכה שיחליף אותי בצהרון, שיעשה הסעות או שירשל ארוחת צהריים, אפילו לבדוק שיעורי בית, לקחת בחוגים, לעשות קניות, ובכלל לעשות הכל ותמיד עם המון ההבנה והאהבה. עופר, תודה שאתה תומך בי ומלווה אותי בשקט וברוגע, גם כשלא תמיד זה קל לך, וזה ממש לא מובן מאליו. ואחרונים לילדים שלי, שאני כל כך אוהבת. תודה שאתם שלי. תודה שאתם מבינים, תודה שיש לכם סבלנות. למדתם לדחות סיפוקים, הבנתם את הסימן ביד של רגע, שאימא מדברת בטלפון.
למרות שלפעמים זה ממש עצבן אתכם. אתם כולכם הפכתם אותי לאישה, רעיה ואימא טובה יותר. בהצלחה לכולנו.